שואל אותי נועה מחולון. אורן שלום, קראתי את המדריך שכתבת ונהניתי ממנו מאוד. אני גם עוקב אחרי הסרטונים שלך ביוטיוב. רציתי להתייעץ לך בקשר לפרסום. לאחרונה קיבלתי הצעה לפרסום בגוגל, ממומן, 100% מהזמן במקום ראשון, ב-700 שקל לחודש. מה אתה אומר? האם זה כדאי? אז נועם, תודה רבה על השאלה. אתה מתפרץ פה מה שנקרא לדלת פתוחה. זה נושא שאני עסקתי בו המון, גם באתר שלי וגם בפייסבוק. ממש לפני שבוע לקוח שלי קיבל הצעה דומה, ואני אתן לך את אותה תשובה שנתתי לו. במקרה, הלקוח שלי הוא מנולן, והציעו לו את הביטוי מנולן במרכז, ביטוי שיש לו 260 חיפושים בממוצע בחודש בגוגל. ואני אומר דבר כזה, גם אם הביטוי הזה, כמה שהוא תחרותי, ייתן לך במקרה מקסימלי 10% מהטראפיק, מהתנועה שיש בתחום הזה. מדובר במשהו כמו 20-30 קליקים בממוצע בחודש. כשאתה מפרסם בשיטה הזו, בעצם מה שקורה, אתה חוסם את עצמך מלקבל לקוחות שמחפשים ביטויים שונים באותו תחום. בקמפיין שאני מנהל לאותו מנולן, יש בערך 150-200 ביטויים שונים שמגיעים לקוחות. זה מנולן בתל אביב, החלפת מנולים בדלת, פריצת דלת בשעת חירום, המון המון ביטויים שלקוחות מחפשים באינטרנט ודרכם הם מגיעים אליו. ברגע שתשים ביטוי אחד, אתה בעצם, לא רק שאתה לא תקבל מספיק תנועה, אתה גם חוסם את עצמך מלקבל תנועה מביטויים אחרים. תשים לב טוב טוב למה שאני אומר, גם אם ייתנו לך 10 ביטויים על אותו תקציב, עדיין זה לא ייצר לך מספיק תנועה, מספיק תנועה ממוקדת, כמו שייצר לך קמפיין שעובד ומשתפר במשך הזמן. אז חד משמעית, רד מזה. זה לא עובד. ממש לפני שאנחנו נפרדים, רציתי להזכיר לכם, אם עדיין לא נרשמתם, לקבל את המדריך שלי, המדריך לגיוס לקוחות שלב אחרי שלב. מדובר בקובץ PDF שמכיל 18 עמודים. זה ממש חוברת עבודה שמכילה 3 מטלות מאוד מאוד פשוטות, שבעצם מלמדות אתכם איך ליצור תקציב פרסום רווחי. אתם יכולים להירשם בקישור שמופיע כרגע, כאן בתחתית הסרטון. וזהו, אנחנו נתראה בתוכניות הבאות. ביי בינתיים.